חלשה. הוא העלה לנו את המחיר ביורו, הוא התעצבן עלינו. כי ניסינו להתחכם, לקחת סירה אחת. אז הוא העלה את המחיר. למה 29? לא, 29 לשתי עשירות. רגע, חכו לי. הפוך, גוטה, הפוך! אצלנו דניאל אבל אסף כבר מגיע לעיר, רק שתדעו. קשה לי מאוד, מאוד קשה לי. לא. אנחנו נופלים, אנחנו מתהפכים. אוי, כי זה מחר. תרימי אותו. תרימי. עופר, לא התעצבן. להרים מעל לא, לא התעצבן. עמרי, אתה משפריץ עליי ואני אהרוג אותך. לא, עמרי, זה לא לא, קיים. לקחת אותך חזרה. הכל בסדר. זה קנוק. זה לא זה קיים. זה קנוק, קנו עשוי מעץ. זה לא קנוק. מה אתה עושה? הנה, הם קלטו את הרעיון. זה פשוט כי יש פה משהו אחד אדום ואחד ירוק, הבנת? תקיפו את האי! אסף הגרב. You cannot fathom how hard this is. עופר, צלם את דניאל בטלפון שלי. עופר, נועם. נועם, צלמי דניאל. כן, הטלפון שלי אצל אבא. God, the pain. אוי, יש שם מישהו ששוחק. לא, לא, אתה עוד רחוק ממנו. אתה רואה את אסף מאחוריך? אמן? רוצה להחליף? אתה עושה עבודה טובה. מה יהיה? הגענו לצוות העיתונאים והכתבים שמצלמים אותנו. אתם לא רוצים להקיף את העיר? עמרי, תשוט קצת אליהם. לא עולים מהזה? או בעצם לא, אל תשוט. לא, אל תשוט, הם באים לפה. חבר'ה, תחרות לאי בחזרה. מה? תקים את האי, זה רואים! אנחנו רואים! אנחנו כאילו... מה, הולכים לנסוע עכשיו? לברוח? לא, עמרי, לכי פה. אני מתקרב לך לקובה שלנו. אנחנו חוזרים. יאללה, אחורה. כאילו, קדימה, אחורה שלך. תפיל אותם. זה אבא שלי. אני יודעת, זה אבא שלך. לא, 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 לא. תעבור, אנחנו נעבור למים. תישאר שם. רגע. זה הזמן להתחיל לחתור לפני שזה ילד רוצה לעבור לפה. יאללה, צא לדרך. למה אנחנו לא זזים? אתה מסונכרן עם אסף מאוד יפה, יפה. הופה, ועכשיו תורך. עכשיו אסף. ועמרי. הופה, ואסף. כל הכבוד. יפה. קדימה. קדימה. בדיוק.
קדימה. האמת שלא צריך אפילו... צריך בכל זאת להוריד. להוריד. Into the bush. אתם... נו! עידן, מה אתה נותן להם לעשות את זה? מי מחליף איתנו? לא אני. יכול לבוא אלינו אם אתה רוצה. החותרים מפריעים לי, זו הבעיה בדיוק. יפה מאוד, הנה, הגענו. לא לכאן, פה זה... לא, אתם לא הייתם לכם. אסור לכם, לא פארקינג, אתם... 5 יורו. 5 יורו. ידיים! הסדנה שלנו לקח אותנו למקום של אין חיה נייח. עופר! חניה שמה! חניה שם! מסביב! חניה שם! עופר! הוא מנסה, הוא מנסה. אני אקבל, כי עדיין לא מקשיבים לחברת. אין מקום! אני פעם בת לא עם הרבה ילדים. מה זה הסיפור חניה פה? תגידו.